טיפה אדומה. סיפורים דם. היה זה עוד בוקר אביבי, וקיפלה חשבה איך לשלוח לסבתי אקספרסו מהר, סוכריות מיוחדות לשיני התותבות, יין תירוש שיסדר לה את הראש, ועוגת שוקולד שיהיה לה נחמד. חשבה ועלה במוחה רעיון כזה של העשירון העליון. אז מין משלוח חד וחלק שיגיע לסבתי במהירות הבזק. המסכנה לא שיערה שהשליח יהיה זאביק, השועל הנוכל הנורא. הוא אמר לה שיוצא כבר עכשיו לדרך, ומיד במוחו נרקמה המזימה. הוא רץ ולבש את בגדי כיפה אדומה. לא חיכה רגע ויצא אל היער בריצה התחמן, כי נפשו חשקה לטרוף את סבתי כמובן. סבתי שקיבלה את משלוח האקספרס שמעה על דלתה מישהו נוקש. אולי זה גבר חתיך הורס, ופתחה את הדלת בלי להסס. אך מה רבתה הייתה תדהמתה שאת זאביק השועל בפתח ראתה. זאביק את משימתו השלים. הזדמנות שכזו יש רק פעם בחיים. והתחיל לטרוף ולפזז. שלום לך סבתי, שלום ו... רגע, אגדות לא נגמרות כך סתם עם טעם רע ומר. לא כיפה אדומה בעיקר. קיפלה התעוררה כשהלילה נגמר. היא הבינה שהיה לה סיוט ורצה להתקשר לסבתי במהירות. הלו? ענה לגבר. מי אתה? חייגתי טעות? מדבר שר, הכבאי של היער. סבתי עשתה כל הלילה מסיבות, ועכשיו ביתה עולה בלהבות. אז בכל זאת סופה של סבתי לא טוב. אבל די, אין לי עוד כוח סוף אחר להכין ולכתוב. אחרי אש שכזו לא נותר מקום לדמיון, וסבתי הפכה לפיצה פפרוני שמפיניון.